שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילה, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית לשביעי לפברואר 2016, יום ראשון, שבוע טוב לכולם, הירח היום בדלי, הוא לקראת מולד ירח ככה שאנחנו ממש כבר צריכים לשים לב למה אנחנו מוציאים החוצה, מה אנחנו משדרים, איזה אנרגיות עוברות בנו, איזה רגשות עוברות בנו, כי זה כבר מכתים ומשפיע לשלושת השבועות הבאים, אבל אנחנו עדיין לא שם, מולד הירח הוא רק מחר. בוא נדבר על כל מה שקורה בשמיים. ונוס עושה היום המון בשמיים, ואני רוצה קצת לדבר על זה. קודם כל, עדיין השמש נמצאת במרובה למרס, זמן שצריך להיזהר מתאונות, אימפולסיביות, אגרסיביות, ופעולה שהיא לא שקולה. ונוס עושה אספקט משושה למרס. קודם כל, יש פה איזשהו סוג עירוב, של עירוב יפה בין הזכרי שבנו לנקבי שבנו, בין הרך לבין החזק. בין האימפולסיביות לבין ההישענות החורה וההסתכלות. יש פה איזשהו משהו שיכול להיות מאוד מאוד טוב לנו כדי לקבל איזון וכדי לקבל פרספקטיבה נכונה. ונוס גם עושה מרובה לאורנוס, זה זמן שבו יש לנו חוסר סבלנות ורצון בהתחדשות בתוך מערכות היחסים שלנו. הרבה פעמים אנשים פוצחים בזמן הזה ברומן. הרבה פעמים אנשים רוצים שישתנו דברים בתוך מערכות היחסים הקיימות שלהם, או שאם אין להם, רוצים אחת. ויש סיכוי באמת לשינויים בזמן הזה. אבל בעיקרון זה להביא את מה שהיה חסר, את החדש, את המתקדם יותר, לתוך מערכת היחסים שלנו עם הסביבה. וגם ונוס עושה אספקט משושה לחירון, זה זמן שבו אנחנו יכולים לטפל בעצמנו ולטפל בבן הזוג שלנו, בבת הזוג שלנו. בצורה יותר אוהבת, יותר מטפחת, יותר מבינה. וחשוב שנעשה את זה. תזכרו, גם מרס בשמיים במשולש לחירון, שזה זמן שבאמת מקנה לנו את האפשרות לפתור סוגיות קשות, ובעצם להתעמת עם צדדים חלשים ולא נעימים בתוך עצמנו ולנצח. אז כל הדברים האלה קורים בשמיים היום. והירח בדלי. הירח בדלי. יכול פשוט להפיל לנו אסימונים. להפיל לנו אסימונים. ובסך הכל, כשאנחנו מבינים יותר, זה לא תמיד קל, אבל זה בטוח לא משעמם, וזה נותן לנו אוכל וצידה להמשך הדרך. תודה שהקשבתם. אנחנו נתראה מחר. להתראות.